בוקר טוב טל, בוקר טוב שי. שבוע קשה, פתחנו אותו מאוד קשה. מאוד. עם מה נפתח? האם עם הפרסום על... מה שאתם רוצים? עם הפרסום על הרצון של נתניהו להנחית מכת מדינה על חיזבאללה והברקס שנתן ביידן, או אולי באיתמר בן גביר שאומר אתמול, אם זה יימשך כך, אני אפיל את הממשלה. עם מה נתחיל? מה תרצה? אז בוא נתחיל עם ביידן, בוא נתחיל עם הסיפור הזה של ביידן. תראה, הסיפור שמרחף מעל כל התקופה האחרונה, שלכאורה מערכת הביטחון והשר גלנט רצו לתקוף בלבנון ומנעו מהם. וכרגע, מי מנע מהם? האם זה ביידן, נתניהו, או גנץ ואיזנקוט, או כולם ביחד? השאלה הגדולה היא, האם היה נכון ב-11 באוקטובר, 4 ימים לאחר הטבח הנוראי, לתקוף בלבנון? יש גישה צבאית שאומרת שכשיש לך שני אירועים, תתקוף את החזק, את הגדול יותר, ואז תלך לטפל בחלש. יש שאלות האם הלגיטימציה הייתה קיימת עולמית לעניין הזה, אם הייתה לנו לגיטימציה ציבורית לפתוח מלחמה יחד עם לבנון. תראה, כל זמן ששמעתי ששואלים את שר הביטחון במסיבות עיתונאים, כל זמן שההדלפות האלה באות ממערכת הביטחון, אני לא מבין מה הם רוצים להשיג. זאת אומרת, האם רוצים לספר סיפור שהיה פה איזה מישהו, שמשון הגיבור שרצה לנצח ולא נתנו לו לנצח? אני לא יודע, אני זוכר את השבוע הראשון בין השבעה באוקטובר לתחילת המלחמה עד לתחילת התמרון, כימים שבהם ישראל הייתה ממש בחרדה קיומית. אי אפשר לשפוט בראייה כזו מהירה מה הייתה ההחלטה. לתחושתי, ההחלטה לייצר חזית קודם כל בדרום ולבדל את הזירות היא החלטה שלפחות בדיעבד מוכחת כנכונה. מלחמה בלבנון, מלחמה סמי-עולמית עם איראן, יכול שהייתה נדרשת, אי אפשר לדעת מתי היה העיתוי הנכון שלה, אבל השבוע הראשון לא בטוח שזה היה. וזה שזה עולה פעם אחר פעם אחר פעם, אני כל הזמן מנסה להבין את מי זה משרת. זאת אומרת, מי מהמערכת דוחף את זה, וזה ברור. אנשי הצבא רוצים להגיד, אנחנו, אנשי הצבא, אנשי מערכת הביטחון, אולי שר הביטחון עצמו, אנחנו יכולנו לפתור את הבעיה בצפון באותו זמן, תמיד במאזן רווח והפסד, מישהו צריך להגיד מה הייתה צריכה להיות התוצאה, אבל אין אפשרות. אני נוטה להאמין שמי שעצר את המערכה הזו זה מי שהחליט על בידול הזירות, וזה הקבינט בתחילת המלחמה בהובלה של נתניהו. גנץ ואיזנקוט ברור שכשהם הצטרפו הם היו נגד, ויכול להיות שהסתייעו גם בביידן בשיחה כזו בשיחה אחרת, אבל בסופו של יום בידול הזירות לטעמי בנקודת הזמן הזו משרת את ישראל והביא תוצאה טובה. איך אומרים, סיפורים יהיו עוד מפה, כן, כן. עד מחר הצלחנו פה, יכולנו שם. לטעמי אנשי מערכת הביטחון שמפיצים את זה טועים טעות גדולה. בוא נגיד מילה על השר בן גביר שאתמול אומר אם זה יימשך כך, הוא אומר אם זה יימשך כך לא תהיה ממשלה. אז לא תהיה ממשלה. אז איתמר בן גביר יכול לעזוב עכשיו את הממשלה וללכת. איתמר בן גביר שומע את הקבינט המלחמה, שאומר שהולכים עד הסוף, שומע את ראש הממשלה, שאומר שהולכים למוטט את חמאס, אבל הוא קופץ ואומר, אני אמרתי. אתה יודע, זה כמו תרנגול, בסוף הוא ימצא איזה גרעין, יגיד כן או לא. בעיניי זה ילדותיות גובלת בסוג של הפקרות ציבורית, האמירות של איתמר בן גביר. והאיומים שלו, אז הוא יקבל 7 מנדטים, 8 מנדטים, 10 מנדטים, אבל מה? כל חייו הוא יהיה באופוזיציה. כל חייו איפה הוא יהיה? זאת אומרת, מה המסגרת שאתה נותן?
זה לא איזה מישהו שבא עם שעה רוח ואומר, אני רוצה להגיד לכם איזה משהו, אני מדבר. הקופצנות הזאת היא ידועה אצל איתמר בן גביר, גם אם מסכימים לפעמים לדעתו, הרי הדרך הזו, הילדותיות הזו, בעצם משרתת את מי. ואם יש לו טענות מול המחנה הממלכתי, שיש לרבים בעניין הזה, תגיד אותם במקומות שלך, תילחם בהם. תמיד הימין שמימין לימין הוא יודע. מה שעושה בעצם איתמר בן גביר, זה סוג של בנטיזם. מה הכוונה? יש לי 6 מנדטים, ואני רוצה להגיד לכם שאתם תפעלו רק כפי מה שאני חושב. זאת אומרת, אני ראש הממשלה, אני שר הביטחון, אם לא תעשו מה שאני, אז זה כמו שהוא עם הארטיקים בים, אז הוא צועק, אני הולך. אז היינו אומרים לו, אז תלך. אז אני, לדוגמה, אומר לאיתמר בן גביר, אז תלך. אם אתה חושב מבחינה פוליטית שזה השיקול שלך, אם אתה רוצה לראות, תראה, אם אתה רוצה לדבר, תדבר. אני די מכחיך את הדברים האלה של איתמר בן גביר, כי בעיניי לא רק שאין מאחריהם כלום, כי גם אם הפעולה תעשה, היא פעולה ללא מחשבה וללא לא, שום אני, מעשה, אני, אבל אם אתה רוצה, תעשה. אני מניח, ברדוגו, שהוא זיהה גם את הסקרים בסוף השבוע, הרי פרסמנו אצלנו מאוד החמיאו לו, בחמישי, כן. סקרים שהחמיאו לו, וגם את הסנטימנט בעיתוני סוף השבוע, שצהל קצת מוריד את הרגל מהדוושה, לצד זה גם חברת הכנסת טלי גוטליב אתמול הפטריוטים אומרת צהל הוריד את הרגל מהדוושה. יכול להיות שהוא מזהה שזה הסנטימנט בימין, לצד זה שיש לו סקרים מחמיאים, הוא אומר בוא נעשה אחד ועוד אחד ויצא לנו 2. ואז? אני לא יודע, זה בן גביר, אני לא... ואז ב-92, ואז נכון, ואז ב-92 הרב לוינגר הפיל את ממשלת הימין וקיבל את אוסלו. ואז אתה תפיל את ממשלת הימין, ויכול להיות שתקבל אוסלו אסטרואידים, אבל הייתי צודק, הייתי... תראה, אין פה דברים חכמים. ביקורת ראוי שתשמע, ביקורת ראוי שתאמר, גם על המערכת הצבאית, גם בתוך הליכוד, גם בתוך מפלגות אחרות, יש ביקורת על הורדת הגז. מישהו צריך לראות את כל התמונה הכוללת. ולכן האיומים האלה של בן גביר, בעיניי הם לא רק שלא משרתים אותו, הם לא משרתים את המטרה של מדינת ישראל, ושוב פעם, קופץ לו הבן גביר, וקופץ לו הבנטיזם, אנחנו נשלוט, אנחנו 6 מנדטים, ואתם תעשו מה שאנחנו רוצים. אז קצת רצינות בעניין הזה, אגב. ואני אומר לי, תמר בן גביר, תפיל את הממשלה. אני, דרך אגב, כאיש שתומך בממשלת הימין, אומר לי, תמר בן גביר, אם זו הסיבה שאתה רוצה להפיל את הממשלה, תפיל את הממשלה, איך אומרים, לדיראון עולם תיזכר, וכן. ויכול להיות שלדיראון עולם תהיה מדינת ישראל בעניין הזה. כל האיומים האלה, איומים הם איומים שריקים של אנשים שבעיניי, סוגיית ההבנה שלהם בפרספקטיבה רחבה קלושה, ובואו לא נשכח את הביקורת הכי חריפה כלפי המחנה הממלכתי, לצערי אני אומר אותה בתקופה האחרונה, ואתם יודעים איזה מחיר אני משלם על העניין הזה של הביקורת על המחנה הממלכתי, על המהלכים שלו, ביקורת ברמות שלו הייתי מחזירים אותי חודש אחורה, ואחרי שאני רואה את ההתנהגות של בן גביר, יכול להיות שהייתי חושב אחרת, אומר בוא ניתן לאנשים האלה, לקופצנים האלה, לעשות את מה שיש להם. אני לא מתייחס ברצינות לאיתמר בן גביר, באמת אני אומר לכם, אני לא מתייחס ברצינות לאיתמר בן גביר, ואני אומר לו פה בבוקר הזה, יאללה, תפרוש. אם זה מה שאתה חושב, תפרוש. טוב, נתת לנו עוד כותרת. כן. קפץ לו הבן גביר, מה שנקרא. אני לא יודע, אני לא נותן לכם כותרות. קפץ לו הבן גביר, קפץ לו הבנט. קפץ לו הבנטיזם, זה היותר חמור. הבנט, הרצון של קבוצה קטנה לשלוט. הם יודעים יותר טוב, הוא יותר חכם, הוא מבין, הוא יודע, הוא הכל ב6 מנדטים. אבל מה זה משנה? יהיה לי 8 מנדטים. הכנסתי עוד 2. איתמר בן גביר, ברדוגו אומר לך, תפרוש היום, לך לבחירות, לדיראון עולם תיזכר כמי שהחריב את הימין. טוב, אוקיי. ברדוגו. ואולי יותר גרוע מזה. מסתפק בדברים. יום טוב. יום טוב, יקירנו.